שלום, שמי טל שחר לוצאטו, מנציבות שוויון זכויות לאנשים עם מוגבלות במשרד המשפטים. בסרטון הזה נסביר מה עומד לקרות בוועדת אפיון וזכאות. בזימון שקיבלתם לדיון בוועדה, יצוינו תאריך הוועדה, השעה, המקום ומי ישתתפו בה. לדיון בוועדה, שתתקיים פנים אל פנים או בזום, תוכלו לבחור להגיע עם בני או בנות משפחה, אנשי ונשות טיפול, חברים, ייעוץ משפטי או כל סיוע שאתם מרגישים שאתם צריכים. עם זאת, זכותכם לבחור לא להשתתף בוועדה ולשלוח נציגים מטעמכם לדיון. חשוב להדגיש, יש לכם זכות דיבור בפני הוועדה ומי שבא איתכם יכול גם הוא לדבר. נוסף אליכם או במקומכם. אם תרצו, תוכלו להביא גם את הילד או הילדה שלכם לדיון. זאת בחירה שלכם בלבד. בוועדה השתתפו נציג משרד החינוך המשמש בתפקיד יושב ראש הוועדה, נציג הרשות המקומית, מפקחת מהחינוך המיוחד, מפקחת מהחינוך הרגיל, פסיכולוג ונציג הורים. נציג הורים הינו הורה לתלמיד עם מוגבלות שלמד או לומד במערכת החינוך. אם יש בידכם מסמכים רלוונטיים שטרם הגשתם, חשוב להציג אותם בפני חברי הוועדה. בדיון בוועדה יעלו האתגרים העומדים בפני ילדיכם, הצרכים הייחודיים שלהם וגם החוזקות שלהם. שתפו איך האתגרים באים לידי ביטוי במסגרת החינוכית ובחיי היומיום. נסו לפרט כמה סיוע הם צריכים ומאיזה סוג, לדוגמה, סייעת, טיפולים, הוראה וכדומה. בחוזר המנכ״ל יש טבלה שתוכלו להיעזר בה. חפשו באינטרנט את המסמך. קווים מנחים בתהליך קבלת החלטה, בדיון בוועדות מתוקף חוק החינוך המיוחד. נספח 10 לחוזר המנכ״ל. אנו ממליצים לכם לקרוא אותו טרם הדיון. בנוסף אליכם, גם הצוות המקצועי מהמסגרת החינוכית יציגו את עמדתם. לאחר ששמעו את חוות הדעת, התכנסו חברי הוועדה לדיון פנימי, ויחליטו אם הילד או הילדה שלכם זכאים לשירותי חינוך מיוחדים. אם חברי הוועדה יקבלו החלטה על זכאות לשירותי חינוך מיוחדים, ההחלטה שלהם תורכב משלושה מרכיבים. אפיון המוגבלות של ילדיכם, רמת התפקוד של ילדיכם בין 1 ל-4, והיקף הסל האישי או היקף התמיכות שהמסגרת החינוכית צריכה לספק. חשוב לדעת שתוקפה של החלטת הוועדה הוא לשלוש שנים. החלטת הוועדה המנומקת צריכה להגיע אליכם בתוך 10 ימים, עם פרוטוקול הכולל את כל מה שנאמר בוועדה, כולל מה שנאמר בדיון הפנימי. זכותכם לבקש שאת ההחלטה והפרוטוקול ישלחו למייל שלכם ולא בדואר רגיל. עליכם לציין זאת במהלך הדיון ולוודא שכתובת המייל שלכם מעודכנת אצל יושב ראש הוועדה. הוועדה קיבלה החלטה שאתם מרוצים ממנה, וקיבלתם זכות בחירה בסוג המסגרת החינוכית? כעת עליכם להודיע לוועדה בתוך 14 ימים, מרגע שקיבלתם את ההחלטה והפרוטוקול, מסוג המסגרת שבחרתם עבור ילדיכם. חשוב לדעת, תוכלו לשנות את בחירתכם עד לתאריך ה-25 ליוני, על ידי שליחת מייל ליושב ראש הוועדה ולמנהלת אגף החינוך ברשות שלכם. אם התקבלה החלטה שאינכם מרוצים ממנה, זכותכם לערער על ההחלטה או על כל אחד מחלקיה. לערעור כזה קוראים השגה, ומגישים אותו למנהל או מנהלת המחוז. איך עושים זאת? על כך נסביר בסרטון הבא. לשאלות נוספות ולמידע על הזכויות שלכם, אם הופלתם לרעה או שפגעו בזכויותיכם, נציבות שוויון זכויות לאנשים עם מוגבלות כאן בשבילכם. פנו אלינו בטלפון, בדואר האלקטרוני או דרך אתר האינטרנט שלנו.